בשבוע הבא יחזרו תלמידי חטיבות הביניים לבתי הספר אחרי חודשים ארוכים בבית. אנחנו אמורים לחזור בשבוע הבא ללימודים, וגם זה יהיה ליומיים כי יש את חנוכה, ואם לא יהיה בעיות ואם לא יגידו לנו שאנחנו לא יכולים לחזור בגלל המצב. יומיים בשבוע בלבד בבתי הספר, ביתר הימים הם ימשיכו ללמוד מרחוק. ואף שתלמידי ישראל חוזרים לכיתות, חזרתם לפעילות בתנועות הנוער עדיין לא על הפרק. אני בבית משתגע, אין לי מה לעשות. עם חברים אני לא נפגש. אני תמיד מחכה שיגמר הסגר, ייפתחו כל הדברים, אבל זה לא קורה. הרשגדית מאי ניצלה את הצילומים לכתבה כדי לפגוש את החניכים שלה, שראתה עד כה בעיקר בזום. המסגרת החברתית הזאת מאוד חסרה. הם מגיעים למצבים של שעמום, דיכאון. הייתי ילדה עם המון שמחת חיים, וגם עכשיו יש לי, אבל היא פשוט ירדה ברמה אחרת. מסתגרת בחדר. זה מאוד קשה נפשית. וככל שהשהות בבית מתארכת, החששות מתעצמים. אני אישית איבדתי כמה חברות, בגלל שלא היינו כל כך בקשר, כי בעצם אנחנו לא רואות אחד את השנייה. ביג בודי. ביג בודי יחמר. זה להיות מול המסך 8 שעות כל יום, וזה כבר ממש שנאה למחשב. בתנועות הנוער מתחננים לחזור לשגרה, הם מבטיחים לעמוד בהנחיות לעשות פעולות במרחב הפתוח כשמזג האוויר מאפשר, אבל הם מרגישים שאף אחד לא מקשיב. אני מבקשת מהממשלה שיחשבו גם עלינו, שיכניסו אותנו לרשימה, שיתחילו לדבר קצת על חזרה לשגרה שלנו. אני אבטיח! אני אבטיח! תוצא אותי לשניים! תוצא אותי לשניים! גם חניכי הנוער העובד והלומד מתגעגעים למורלים ולפעילויות בקן. אני חושבת שצריך לשחרר, אבל לא באופן קבוע, כי בכל זאת יש קורונה. אבל כן לתת קצת שחרור קל. ובינתיים בבית גם הם מושפעים עמוקות מהבדידות. אני נהיית יותר עצבנית, וגם אני כבר לא מרגישה כל כך טוב. וזה לא משהו שחווית לפני הקורונה? לא. פעילויות תנועות הנוער מושבתות מחודש ספטמבר, ובשעה שמערכת החינוך חוזרת בהדרגה לפעילות, עוד אין בשורה ללובשי החקי, החולצות הכחולות, ויתר החניכים בתנועות השונות. פשוט ייתנו לנו לעשות את מה שלימדתם אותנו בשנה האחרונה, להתנהל תחת משבר.